בסייעתא דשמיא ממשיכים יחס ברכס הפיירויס, סימן ריש י' ג' מי שיוצא עם מויציא אחרים ובוי ג' סעיפים. בסימן זה נלמד, כשאדם מברך ומוציא את חברו בברכה זו. אז למעשה נראה, כמו שכבר למדנו בסימן קס"ז, שצריך שיהיה חיבור ביניהם, וכאן נראה מחלקס, המחבר, דברי הרמון נראה בעזרת השם בשיעור הבא. אבל קודם כל, המשתברור אומר שלכתחילה עדיף ששניים אוכלים ביחד או יותר, שאחד יברר ויוציא את חברו. למה? ברוי ועמד רס מלך. כמו כן לעניין הטיפסטליס בסימן חס הוא כותב כך. לעניין קידוש לבונה מביא שם שיש אומרים שברוי ועם זה ב10, יש אומרים שבשלושה יש גם ברוי ועם, אבל כנראה שבשניים יש גם איזשהו עניין שברוי ועם. אבל צריך שחברו ישמע את הברכה מתחילה ועד סוף, ויקבל לצאת. כמו שנראה בסעיף ב' בשיעור הבא בעזרת השם. במובהק המדרשה הזו בו שגם אם הוא שומע את כל המברך, אבל אינו נותן כלל לליבו לשמוע את התיבות שמעכבות, המסתבר שלא יצא. אבל הוסיף שיכול להשלים מיד את התיבות שלא שמע, וימשיך לשמוע את השם מפי המברך, ויוצא בכך לידי חובתו. כמו כן, אם המברך מברך במהירות מבליע את התיבות, עדיף אפשר לצאת ממנו. אבל כמו שאמרנו, צריך שיהיה איזשהו חיבור ביניהם, כדי שיוכלו להוציא אחד את חברו. אז דס המחבר ייקח. על כל פרס ושאר דבורים, שאר מיני אוכלים משקים חוץ מפס ויין, אם הוא יאכלים שניים או יויסר, אחד פויטרס חברו אפילו בלא יסייבה. מי הוא? ישיב ומי יבוי. כי לא יכול אחד להוציא חברו בברכה, אלא כן ישבו לאכול לשתות ביחד, ולא במעומד. כי קביעות קצת ודאי שצריך, אבל כל זה רק עניין לכתחילה בדיעבד, כל שכיוון המברך להוציא ושמע לצאת יצא, אפילו ששניהם עמדו, עוד מעט נראה שהמשתברור מביא את זה עוד פעם. ודווקא פז ויין בו יסייבה. פת ויין שהם חשובים, דרכם היה בזמן הגימור לאכול בהסביבה על המיטות, וזה היה דרך קביעותם והתחברותם יחד. לפיכך אין אחד מברך לכולם להוציאם עד שיסויבו, שאז ניכר של אדם להתחבר ולהצטרף ביחד, ושאין כן בפירות ושאר דברים. אומר המחבר הוא לדידן, שאין דרכנו בהסביבה, אבל ישיבה כמה הסביבה לדידו. מה שאנחנו מתוועדים לשב יחד בשולחן אחד ולאכול, נחשב לקביעות כמו הסביבה בזמן הגימור, וזה מועיל גם ללחם ויין. נמצא לפי זה לדידן דלסלון הסייבה, אין חילוק בין פס ויין לשאר דבורים. בישיבה, אפילו פס ויין, אחד מבורך לכולם. ושלא יהיה בישיבה, בשאר דבורים נמי, כל אחד מבורך לעצמו. אומר המחבר עוד יסוד, והודה אמרינן דרך מבורך לכולם בשאר דבורים, חוץ מן הפס, כי לחם זה שונה שיש זימון, עוד מעט נדבר, מילה בברוך הראשונו. אבל בברוך האחרונו צריכים לחולק וכל אחד מבורך לעצמו, דאין זימון לפיירויס. אז קודם כל חוץ מן הפס, כי בלחם ברגע שיש 3 ויותר אז יש זימון, בעיקר הזימון שאחד מברך לכולם, מה שאין בשאר דבורים, גם בשלושו, אז בברוך האחרונו לא. כי בברוך הראשון כל אחד מרוויח באותה ברכה, שעל ידי זה אפשר לאכול וליהנות. אז יש חיבור ביניהם וצירוף ביניהם. בברוך שאחרי האכילה שכבר אכלו דעתם להתפרד, הם מצטרפים, כן חיבור ביניהם, אפילו ביין. ואפילו קבעו יחד לא מענה, אבל בדיעבד, אם כיוון לצאת ומברר גם ככיוון להוציאו, יצא גם בברוך האחרונו, ואפילו בלי קביעות כלל, כמו שפסק המחבר בסימן קס"ז, ושם המגמור מניח את דין שולחנו בצורך עיון, כי יש ראשונים אומרים שזה לעיכובה, אבל הביאו רגו איכה לדין שדברי שולחנו עיקר. אם חלק מהשמים ישבו וחלקם עמדו, לעניין ברוך הראשונו, אז איבר הלוכה כותב שם שדס המגרברום שזה מועיל, אבל תמה עליו ונשאר שם בצורך עיון גודל. אומר המשתברור, גם בברוך האחרונו אם אחד אינו יודע לברך בעצמו יוצא אפילו לכתחילה בברכת חברו. רק אם כל אחד יודע, אז כל אחד מברך לעצמו. מביא המשתברור, כתבו התז ושאר האחרונים. בההידנה בזמננו שמזלזלים ההמון מאוד בברכה האחרונה, יש לסמוך לעשות כן לכתחילה, שמברך אחד בכל רם הברוך האחרונו, והאחרים יועצים על יודוי, אפילו כשיודעים בעצמם לברך. בפרט ברוך האחרונו מאינשולו שאין הכל בקיאים בו, בעל פה בוודאי טוב לעשות כן לכתחילה. מכל מקום, אם הם באמת יודעים מההלכה הזו, טוב יותר שיאמרו עם המבורך מילה במילה, כמו שראינו כמה מחבר, שברוך האחרונו צריך כל אחד לברך בעצמו. בסודי שבני תרא מובהק מהגרחה פשעים ברק לא צריך לחשוש, וכל אחד מברך לעצמו. מה ראינו שאין זימון לפיירוס? מסביר המשתברור, כיוון שאין מצוות זימון בפיירוס להזדמן יחד, לומר נבורך שאוכלנו, ממילא צריך לברך כל אחד לעצמו, ולא לצאת בברכת חברו. הוא מציין לסימן קס"ג, שם הוא מביא שיש מחמירים ב7 סמינים להצריך זימון, ולכן כותב הבח שטוב שלא יקבעו 3 ביחד על 7 סמינים, כדי לא להיכנס למחלוקת אם צריך זימון או לא, אבל למעשה מסיים שם מנהג פשוט, שכן אוכלים כמה ביחד, 7 סמינים, פסבו בקיסנין,
ולא חוששים לשיטה שצריך זימון. המשך הסעיף דברי הרמו בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן הדף היומי.